איך לנגן עם פאקינג נוגה ארז? וואו. כאילו, יש לנו פה, בימינו אלה, לא יודע מי שמע את הפודקאסט הזה, ב-2030, 2040, אבל בימינו אלה, פשוט כוכבת. כן. בינלאומית. שהיא פה, לא, מתל אביב. היא מקצוענית ברמה, לא מתפשרת, כאילו, ברמה כל כך מעוררת השראה. אני אוהבת לראות, לפעמים, כי אני בן אדם שצריך קצת להתגבר על הלא נעים לי בחיים. לא נעים לי, מה זה? לא נעים לי. כל ה... סליחה שאני קייבת, אבל... אז נורא מעורר אותי, מעורר לי, מעורר אותי לראות. זה עושה לי השראה, לראות אנשים שהם אומרים את מה שהם רוצים שיקרה, בצורה שהיא פשוט כלילה, נעימה, לא מתנצלת, אבל לא תקיפה, כאילו זה אומנות בעיניי.